עוד מעט אנחנו ניכנס ממש לתוך התוכנית. למה? איפה אנחנו עכשיו? לא, אנחנו עכשיו רגע לשנייה אחת, רוצים להתעסק עם תוכנית של, אני לא יודע אפילו אם כל זה תוכנית הרזיה, בריאות. לא, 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 זו תוכנית שנקראת הלב שלי. זאת תוכנית בעצם לבריאות מגיל צעיר, כלומר לשמירה על הלב שלך. בכלל, תעזרי לי, שרה לה, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. שרה לה בן צבי, אחות בקרדיולוגיה ואחראית הדרכת חולי לב בשיבא. נכון. בנוסף, אני אחראית על תוכנית הלב מטעם האיגוד הקרדיולוגי בישראל. ב-2013 ארגון הבריאות העולמי הכריז על השמנה כמגפה. והנתונים מראים שישראל מובילה במדינות של השמנה של תלמידים. בנוסף, ב-2014 התפרסם מחקר שהתלמידים בישראל ממעטים בפעילות גופנית, בשעות הפנאי. ולכן החלטתם בעצם לקחת את זה מגיל צעיר, נכון? וללמד מה שהמבוגרים כבר לא יודעים. תראה, אנחנו מטפלים במבוגרים, אבל עם הנתון הזה לא יכולנו להישאר אדישים. כי אנחנו יודעים שהשמנה הזו היא גורם סיכון למחלות לב וכלי דם, סכרת, סרטן. אז מה התלמידים עושים? הגיעו פה שני חבר'ה שהם רזים מאוד. רזים ברמה שהייתי שולחתם עכשיו לאכול משהו טוב, איזה בורקס אפילו, מרוב שאני מודל. שאמרת בורקס שר עליה נחרדה. כן, אני יודע, אבל מה, והם התוכנית הזאת, למה? כי התוכנית, יש בעיה, התוכנית היא לכל ילדי ישראל. כן. ואנחנו רוצים שילדים יפנימו, אנחנו לא רוצים לטפל בהם. יפנימו מה? מה הפנמתם? בוא נשאל אתכם. מה הפנמתם? אז בעצם אנחנו כבר, הכיתה שלנו כבר שנתיים נמצאת בתוכנית הזאת. וזה לאו דווקא בעניין של הרזיה או לשמור על משקל. זה בעניין של יותר להשריש עד כמה העניין הזה חשוב של אורח חיים בריא ולשמור על... דבר איתי בדוגמאות, מה? קם בבוקר ומה? קם בבוקר, קודם כל אני עושה יותר ספורט, אני מעורב יותר בחדר כושר, שיעורי ספורט בבית ספר, זה יותר פעיל. כן, גם אני. חלק סוטי ספורט כאילו? כן, אני משתתפת עם קבוצת כדורסל, אני משחקת פעמיים בשבוע. מעבר למה שהבית ספר, שיעורי התעמלות, מה שנקרא, כן? והולכת לבית הספר ברגל. אוקיי. מה אתם לא אוכלים, למשל? אז אני אמאתי, נגיד, כל פעם עכשיו שבא לי חטיף, אז במקום ללכת ולאכול נגיד במבה או משהו כזה, אז אני הולך אוכל תפוח או משהו כזה. מה אתה אומר? כן, ואיפה הכיף בחיים? תפוח מזבש. זה הכיף, זה כאילו, זה הרי בשביל, נגיד, בשביל לשמור על אורח חיים בריא, זה ברור שאתה צריך להקריב משהו. אז זה נגיד הקטע הזה של ליהנות עם איזה חטיף או עם איזה משהו טעים לאכול, אבל בסופו של דבר זה משתלם, כי אתה רואה שאתה חי יותר טוב, ושבעצם גם זה כיף לך יותר. על מה, את מוותרת? כן, גם אני מוותרת, מנסה לאכול איזשהו פרי, ובמקום החטיף, וזה יותר טוב. מאיפה אתם בארץ? אני מרמת גן, מרמת אפעל. אני מכפר סאג'ור. אוקיי, וזו תוכנית שמיועדת לכל בתי הספר בארץ? לכל בתי הספר. אנחנו לא מגיעים בעברית וערבית, אבל למגזר החרדי ולבדואים עדיין לא הגענו. ואני רוצה להגיע, חשוב לי להגיע אליהם. אז נגיד שאם רואים אותנו עכשיו מנהלים או מורים, איך אפשר להזמין את התוכנית הזו אליהם? א', יש הרצאות מוכנות היום, גם ביוטיוב, שהם יכולים לקחת אותם מתי שהם רוצים, ויכולים להיכנס לאתר הלב שלי. זה הכל במצורה מקוונת, זה לא... אתם לא באים לשיעורים בבית הספר? התחלנו כפיילוט, עשינו עם רמת גן, אבל זה לא... התוכנית הייתה כל כך מוצלחת, אמרנו לא נשאיר את זה רק לרמת גן, אני רוצה שיגיע בצורה שוויונית לכולם. ומי ששומר על בריאותו בגיל צעיר, את אומרת לא יגיע להיות אדם חולה כשהוא מבוגר. בדיוק, הסימנים לטרשת עורקים מופיעים בגיל צעיר, אבל אם אתה נוקט צעדים מוקדמים, אתה יכול למנוע את הופעת המחלה. אוקיי. שאלה קטנה, אתם פנויים בערב לבוא לשוחח עם הילד שלנו, להסביר לו למה עדיף תפוח על... מה הבעיה עם הילד שלנו? זה שאוהב ממתקים? זה בסדר, אוהב שאוהב ממתקים, אבל הוא גזה כמו... אתמול ב-11 בלילה הוא פתח את הארון, בא לי... כן, אבל עוד פעם, זה העניין הזה של כאילו, שאם אתה נגיד עם חברים שלך או משהו כזה, אז זה לא של אסור לי עכשיו לאכול את זה, זה כן, תאכל, זה בסדר, אבל כאילו הכל בריא, אבל צריך לדעת במידה, כאילו, אוקיי, אם אכלתי את זה, אז כאילו אני צריך לחשוב על לגבי מה שאני הולך לאכול אחר כך, כדי שזה לא יבוא ו... חברים, שיהיה בהצלחה. שרק תהיו בריאים. תוכנית הלב שלי למי שרוצה להצטרף. תודה רבה, שרה לב. ביי. עכשיו אנחנו מדי שבוע מסכמים את מה שקרה בכבישים בשבוע החולף.